מה קורה חברים? כאן עדן בעוד סרטון חדש. אני יודע, זה לא כזה חדש, זה סרטון ראשון. היום נשחק ברול סטארס, איזה כיף. מי שמאיתנו חובבי ברול סטארס, אחלה סרטון. ובסוף מי שרוצה, אני מראה בסוף את ה-QR. מי שרוצה שיסרוק. אין לי בעיה להיות בפרנד. טוב. אז כרגע זה מתחבר. התחלתי סרטון, אני לא הרבה גדולים. כמובן שדו-קרב בין המשחקים הקודמים. אני קצת מפחד מאדגר, אבל אני חושב אני קיפ. Claws are out. Free facelift. You'll remember this moment. אמלני אני זה רמה 11 וסילבר 3. אני עם לילי 800 גביעים, עוד מעט יהיה. הופה. יופ. בדיוק. למה אני לא פוגע? איזה גרון. יש. עוברים לאדגר. ממנו אני טיפה חושש. מה שאני חושב זה שצריך אולי להחליש קצת את זה, או לפחות להוריד לו את האופציה הזאת שאם הוא פוגע זה טריק. גם אין לי וי-פיי, זאת בעיה. קדימה, הוא מת. ולגבור לניצחון. אוקיי. I'm a cat. Try to get over it. עלינו ל-11,000 ו-20 גבול. בואו נראה מה נבחר. אני עכשיו בוחר בין המשימות. ואני אבחר את זה. אזור חם. אני אקח את פייפר, אני אקח בסביבות ה-600 גבולים כמעט. עכשיו שאני חושב על זה, פייפר לא דמות הכי טובה לאזור חם. אוקיי. אני חושב שאני יכול לנצח, אבל זה תלוי בתים שלי. Sugar and spice. שבאסה, למה אני פותח פה?
שכחתי לעדכן אתכם על כל הפסד נגמר סרטון. אבל לא לדאוג, אני יכול, אם תאהבו את זה, אני יכול להתחיל לעלות. הבעיה שזה סרטון ראשון, אני אעשה את זה במשחק. כמו שאתם רואים, כבר ניצחתי כאן 25 פעמים. קיבלתי הייפרג'ורד ובין השחקנים מסכימים עליי שזה ג'י. אז כן, את מי אני אבחר ונעשה את זה עוד פעם בעיניים עצומות. You are so bad. Oh my god. אוקיי. ועכשיו אני נבחר אני חושב שאנחנו יכולים לנצח את זה, אני אעדכן אתכם בסוף המשחק. וניצחנו את הסבב הראשון, עכשיו נעבור לסבב השני. וניצחנו את המשחק. Let's go. אז ניפגש בסרטון הבא שרוב הסיכויים שיהיו מאחר. מנסה לעלות כל יום ולוג. ביי.